שלום לכולם, זה סטפן פיטוסי וזה סרטון על גוניוסקופי. שיטת גוניוסקופי אנחנו משתמשים בעיקר כדי להבדיל בין זווית פתוחה או זווית סגורה במשך בעיקר גלוקומה, ולעיתים כדי לדעת האם זווית של העין בסכנה של סגירה כאשר אנחנו רוצים להרחיב אישונים. אז ככה זה נראה כאשר אנחנו משתמשים בעדשה של גוניוסקופי. יש מראות בצד שמראים לנו בזוויות שונות את הזווית יציאת האקוויס של העין. הבודק מסתכל כאן בזווית ורואה את הצד ההפוך של העין, זאת אומרת אם הוא מסתכל על המראה העליונה הוא רואה את הזווית התחתונה. אז מה שחשוב שתבינו זה למה אנחנו משתמשים בעדשת גוניוסקופי ולמה אנחנו פשוט לא מסתכלים ישירות על הזווית עם הסליט לאמפ, למה אנחנו פשוט לא נעמוד בצד ונסתכל ישירות על הזווית. אז העדשה גוניוסקופי מאפשרת לנו לעקוף בעיה שנקראת הזווית הקריטית. זוהי בעיה אופטית שלא מאפשרת לנו להסתכל, לעבור דרך מדיה מסוים אחרי זווית מסוימת. כמו שאתם רואים כאן, אחרי זווית מסוימת האור לא מצליח לעבור והוא הופך להיות מורזר באותו מדיה שהוא יצא. לכן כאשר אנחנו שמים את העדשה, בין העדשה והקרנית יש דמעות מלאכותיות שזה מאפשר לנו לקבל אינדקס שבירה שהוא פחות או יותר אחיד בין העדשה, הדמעות המלאכותיות והקרנית, כך שאנחנו פשוט מוחקים את המעבר של אינדקס לאינדקס ואין לנו בעיה אופטית של הזווית הקריטית. אז אלה החלקים, הסטרוקטורות שאנחנו מסתכלים בגוניוסקופי. אז זה עובד ככה, בדרך כלל יש פס כהה, פס בהיר, פס כהה, פס בהיר. והחלק הראשון שאנחנו מסתכלים בו, החלק הכי פוסטריו, הכי אחורי, זה הגוף הציליארי. החלק השני כאן שאנחנו רואים כפס בהיר זה הסקלרל ספר, זה חלק מהסקלרה שבא ויושב באזור הזווית. לאחר מכן בא יותר לכיוון אלינו, יותר אינטריור, טרבקולר משוורק עם פיגמנטים, ולאחר מכן יש טרבקולר משוורק ללא פיגמנטים, שזה הפס הבהיר כאן, ובסופו של דבר הסטרוקטורה הכי אינטריור, הכי לכיוון שלנו, זה השוולביז ליין. שוולביז ליין הוא סוף הדסמט ואנדותליום של הקרנית. אז ככה זה נראה כשאנחנו מסתכלים בסליט לאמפ. אז את הדבר הזה, הכהה, זה ה-Ciliary Body. כאן כתוב CBB, זה Ciliary Body Band. לאחר מכן אפשר לראות פס בעיר, זה ה-Scleral Spur. ואחרי זה רואים פס כהה, זה ה-Trabecular Meshwork עם פיגמנטים. לאחר מכן יש פס בעיר, זה Trabecular Meshwork ללא פיגמנטים. ובסופו של דבר, פס טיפונת עם קצת פיגמנטים, זה ה-Schwarbis Line. אז מראה הזווית שונה בין פציינט לפציינט, תלוי כמה פיגמנטים יש להם. אצל פציינטים יותר כהים הרבה יותר קל לראות את הסטרוקטורות האלה, ופציינטים בהירים יותר קשה לראות, להבדיל בין סטרוקטורה לסטרוקטורה. אז למה אנחנו משתמשים בזה? אז אנחנו באמת רוצים להעריך כמה הזווית פתוחה או כמה היא סגורה. וכמו שאתם רואים כאן בצד הימני אפשר לראות את כל הסטרוקטורות אחד אחד. ואפשר לראות את הסטרוקטורה שהיא הכי פוסטריור, הכי אחורית, שזה אומר לנו שהזווית פתוחה, שזה כאן, הדבר כאן זה ה-CBB, וככל שאנחנו מסתכלים יותר לכיוון השמאלי, אנחנו יכולים לראות שרואים פחות ופחות סטרוקטורה. לדוגמה כאן, אנחנו יכולים לראות עד ה-Pigmented Trabecular Meshwork, וכאן כבר לא רואים אותו, אז זה זווית שהיא יותר סגורה, ואם אנחנו מתקדמים עד הסוף של הצד השמאלי כאן, אי אפשר לראות שום סטרוקטורה, לכן הזווית כאן סגורה. אפשר לדבר במילים האלה, grade 0, grade 1, grade 2. יותר קל לדבר בין אנשים כדי להבין איך הזווית פתוחה, ולהגדיר את זה, לתאר את זה כאומרים, הזווית פתוחה עד השם של הסטרוקטורה, שזה יותר קל להבין. לדוגמה כאן אני הייתי אומר, שהזווית פתוחה עד ה-CBB, וכאן הייתי אומר שהזווית פתוחה עד ה-Pigmented Trabecular Meshwork, שזה אומר לי שהזווית היא פחות או יותר, זה יותר סגור מאשר
הזווית שהיא פתוחה עד ה-CBB, ואם אני אומר למישהו, אין אפשרות לזהות שום סטרוקטורה בזווית, אז המישהו הזה יבין שהזווית מאוד סגורה. אז אלה כמה אפשרויות של פתולוגיות שאפשר לראות במשך שיטת גוניוסקופי. אז כמו שאתם רואים כאן, זה מה שדיברתי עליו עכשיו, אין אפשרות לזהות שום סטרוקטורה של הזווית, לכן הזווית נקרא זווית סגורה כאן. במקרה הזה, זה נקרא Peripheral Anterior Synechia, זה PAS אומרים, זה כאשר החלק של הקשתית נדבק לחלק הקדמי, בדרך כלל זה נדבק באזור ה-Trabecular Meshwork, שזה בעייתי כי זה סותם את יציאת האקיוס מהעין, לכן הלחץ יעלה בתוך העין, בסופו של דבר זה יגרום לגלוקומה. זה יכול להיגרם מכמה דברים, זווית שהיא כרונית סגורה, בסופו של דבר הקשתית והסטרוקטורות של הזווית ידבקו אחד לשני, או במקרה של דלקת, ה-cells and flare שמסתובבים בלשכה הקדמית יכולים לעבוד כדבק בין הקשתית לאזורים האלה של הזווית, וזה יכול לסגור את הזווית ולהעלות את הלחץ תוכני בסופו של דבר. גם במקרה הזה, angle recession זה כאשר הקשתית נמשכת, הולכת פוסטיריור לאחר טראומה. למרות שאני יודע, הגיוני לחשוב שעכשיו הזווית יותר פתוחה וה-AQS יתנקז ביתר קלות יותר, אבל זה לא עובד ככה. כאשר הקשתית הולכת אחורה, זה מושך את כל המערכת, כל הטראבקולר משוורק, וזה פוגע בסטרוקטורות שם, ובסופו של דבר הזווית לא יכולה לנקז את האקיוס כמו שצריך, והלחץ בסופו של דבר עולה. וכאן במקרה של כלי דם שהתפתחו, neovascularization, כאשר לדוגמה יש פציינט עם סכרת, אז ה-VEGF לא נשאר תמיד רק בחלק האחורי של העין, לפעמים הוא מטייל עד האזור הקדמי, והוא גורם להתפתחות כלי דם חדשים גם באזור הקשתית, כי הקשתית יש לה כלי דם. וכמו שאתם רואים כאן, זה הכלי דם התפתחו באזור כאן האישון, אבל גם זה התפתח באזור הזווית, שזה מאוד בעייתי כי זה יכול לסתום את ה-trabecular meshwork ולגרום ל-neovascular glaucoma, שהוא בעייתי מאוד. אז זהו בשביל זה, עשיתי סרטון קטן על איך זה נראה, איך עושים. אתם תראו, הסרטון השמאלי, זה מראה לכם את הפרוסדורה מחוץ לסליטלם, כך שאתם יכולים לראות איך אני מחזיק את העדשה ואיך אני מחזיק את העפעפיים ודברים כאלה. ובסרטון הימני שיעבוד תוך כדי, אתם תראו מה אני רואה בתוך הסליטלמפ. קחו בחשבון שמה שאתם רואים בסרטון כאן זה באיכות טיפונת פחות טוב ממה שרואים בסליטלמפ באמת, כי בסליטלמפ מסתכלים בשתי עיניים והרבה יותר ברור לראות באמת מאשר בסרטון. Back. אז קודם כל מתחילים עם טיפת הרדמה בעין שאנחנו רוצים לעבוד. זה טיפה שנקראת פרופריקיין. ואז אנחנו משתמשים בחומר הזה שהוא באמת טיפות מלאכותיות שהן סמיכות. זה נקרא, יש כמה אפשרויות, אבל זה במיוחד נקרא סלוויסק. אז אני שם כמה טיפות בסוג העדשת מגע הקדמי. זה בעצם ימלא את הרווח בין העדשה לקרנית, כך שזה יגרום לאינדקס שבירה אחיד בין העדשה לקרנית, ולפתור את הבעיה של הזווית הקריטית הזאת. מחליטים גודל וכמות האור שאנחנו רוצים, ואז מחזיקים את העדשה לחלק העליון כך שהנוזל לא ייפול, מקרבים את זה לעין של הפציינט, מחזיקים את העפעפיים כך שהוא לא ימצמץ תוך כדי שאנחנו מכניסים את העדשה, מבקשים ממנו להסתכל למעלה, ואז שהוא מסתכל ישר, אז אנחנו מלבישים את העדשה על העין. אני לא יודע אם אתם חושבים שזה שיטה ברברית או לא, אבל לא מרגישים שום דבר באמת, זה לא כואב וזה לא מפריע שום דבר. ואז אני מכוון את המראות בכיוונים שאני רוצה. כל מראה נותנת לי מבט על הזווית בצד השני, זאת אומרת, אם עכשיו אני מסתכל במראה השמאלית, אז אני מסתכל בזווית מצד ימין.
אז כאן לא רואים הכי טוב כי המצלמה הייתה ב-teaching tube, תכף אני אעבור לזוויות אחרות, אנחנו נוכל לראות יותר טוב את הזווית. אז בעצם עכשיו בבדיקה אני מחפש איזה סטרוקטורה הכי פוסטריור, הכי אחורית, אני יכול לזהות בזווית, וזה אומר לי כמה הזווית פתוחה. אז במקרה הזה אפשר לראות כאן כבר שהפס הכהה ליד הקשתית, ליד החום הבהיר, הדבר החום הכהה, זה ה-ciliary body. אז אני יודע שבמקרה הזה הזווית פתוחה. ואת הדברים החומים הקטנים האלה זה נורמלי, זה נקרא iris processes, זה פשוט שלוחות מהקשתית שיושבות באזור הזווית, זה בסדר, זה לא גורם לשום בעיה, זה לא כמו PAS. ואז אני עובר לזווית העליונה, מראה תחתונה. How's the camera on the sleep lamp? Is it focused? It's good. וגם כאן אני יכול לראות בדיוק אחרי הקשתית, אני יכול לראות פס כהה, שזה ה-ciliary body. רואים הרבה יותר קל בסליפ לאמפ, הרבה יותר קל לזהות את הסטרוקטורות. והזווית הכי יפה כאן, זה הזווית התחתונה, יש יותר פיגמנטים, כי יש נטייה לפיגמנטים ליפול יותר למטה בגלל כוח המשיכה. אז אפשר לזהות גם כאן את השוואלביז ליין יותר בקלות, כי הפיגמנטים יושבים על השוואלביז ליין, אז זה נותן לנו מבט יותר קל, כלי יותר טוב לזהות את השוואלביז ליין. ואפשר לראות גם את ה-CBB, שהוא הפס הכהה בדיוק אחרי הקשתית, ואם אתם מסתכלים אחרי הקשתית, אם אתם צריכים את הסרטון, אתם יכולים לראות פס בהיר מאוד, שהוא ה-scleral spur ולאט לאט הסטרוקטורה. אז פה הזווית פתוחה. ועכשיו כדי להוציא את העדשה, אני לוחץ טיפונת על העין כדי לשבור את הוואקום בין העדשה לעין, ואז אני מוציא את העדשה. כמו שאתם רואים, הפציינט לא התלונן לו שום דבר, כי זו פרוצדורה לא כואבת ואפילו נוחה. אני לא חושב שהיא פרוצדורה לא טובה. זהו, זה ההסבר שיכולתי לתת לכם על גוניוסקופי. כדי לסכם, גוניוסקופי אנחנו משתמשים כדי להסתכל על פציינטים שחולים גלוקומה או שחשודים לגלוקומה. כל פציינט שאנחנו רוצים להתחיל טיפול לגלוקומה, אנחנו רוצים להסתכל על הזווית כל הזמן, לפחות בפעם הראשונה, כדי להחליט האם מדובר בגלוקומה זווית פתוחה או זווית סגורה. זאת אומרת, אם לדוגמה יש לי פציינט עם לחץ של 30, זה היה לי לפני כמה שבועות, פציינט עם לחץ של 32, אני מסתכל בוואן אריק, אני רואה שהצל של האופטיק סקשן הוא צר, אני מלביש את הגוניוסקופי ואני רואה שהזווית די סגורה, אז אני יודע להתאים את הטיפול שלי לפי זה. או לפעמים אני רוצה להרחיב ראשונים, אז אני עושה את שיטת וואן אריק, אני רואה שהזווית פתוח גרייד 1, גרייד 2, שזה טיפונת צר, אז אני שם את העדשת גוניוסקופי, ולפעמים אני יכול, למרות שהיה זווית, נראית זווית צרה בוואן אריק, אני רואה שבשיטת בשיטת גוניוסקופי אני יכול לזהות את ה-CBB, אז אני יודע שהפציינט הזה לא, הזווית שלו לא ייסגר במשך החב הדישוני, ואני יכול להיות עם ראש שקן ולהחיב ישונים ללא בעיה. זהו, אני מקווה שעכשיו אתם מבינים יותר טוב מה זה שיטת גוניוסקופי, למה אנחנו משתמשים בשיטה הזאת ועל מה אנחנו מסתכלים. זה היה סטפן פיטוסי מדבר, אני מקווה שיהיה לכם יום טוב ושבוע טוב. ביי ביי.